תגידו, כמה הייתם מוכנים לשלם כדי שאתן לכם גלידת פיסטוק קראנץ'? בטח שמעתם שיצא גלידת פיסטוק קראנץ' ושזה יצא במהדורה מוגבלת ושמנסים להשיג אותה, באמת, אני חושב, בכל דרך ומקום אפשרי. שמועות מספרות שהמוכרים בחנויות מחביאים אותם, הם מוכרים באמת במחירים מופקעים, יש כאלו ששילמו מחירים של יותר מ-60 או 70 שקלים לגלידה. אז אין ספק שגם אם זו הייתה הגלידה הכי טעימה בעולם, בואו נגיד, עדיין צריך להיכנס לפרופורציות ולזכור שזה בסך הכל גלידה. האם גם בחינוך הילדים או בזוגיות שלנו אנחנו כל כך משקיעים וחושבים ומבזבזים כך את הזמן? אם רק הזמן היקר הזה למשל היה מושקע במחשבה על הדבר החשוב, כמו זוגיות או חינוך ילדים כפי שאמרנו, חיי המשפחה שלנו היו יכולים להיראות אחרת לחלוטין. אז זו רק גלידה, זה הכל. קחו את זה בקלות.